רב יושב פה ולומד הרבה מאוד תורה כבר 43 שנים מהבוקר עד הערב. זה פרסומת, אני משלום. פרסומת סמויה. כן. והרבה מאוד גם פנימיות התורה. בפנימיות התורה כתוב התייחסות מפורשת לדור שלנו, על הנשמות האלה, וגם כתוב בזוהר, כתוב בתיקוני הזוהר, את הדרך ואת העצה שנתן לרב את ההשראה, איך לנהוג ואיך לשנות את ההשקפה, שכתוב איך משחררים את בת המלך מתוך הסלע, שזה רק בפיוסה. נכון. זה אומר באמת על הדור שלנו. משה רבנו, המשיח השלישי, יש משיח בן יוסף, זה כל הדור הזה שמוסרים את נפשם על ארץ ישראל, שנהרגו על ארץ, שבר מיננו נדע יותר משום טיפת דם שתשפר של יהודי, אבל אלה שמסרו את נפשם על ארץ ישראל, זה בן יוסף, משיח בן יוסף. משיח בן דוד זה התורה, אז רואים את כל גלי הבעלי תשובה שבאים ונכנסים לעולם התורה ומאירים באור התורה. ומשיח השלישי זה עד כי יבוא שילה, גימת למשה, ומשה רבנו, אתם יודעים למה הוא בא בתור משה השלישי? לדבר על הנשמות האלה שמצאות בתוך הסלע. וזה כפרה של משה רבנו על המכה בסלע שהוא עיקה. וזה גם התיקון שלנו כהורים, שלפעמים ההורים הם לא הבעיה, אבל הם יכולים להיות הפתרון. זאת אומרת, אם ההורים הולכים נגד ועושים דווקא, אז זה נהיה פיצוץ, ואז הסיכוי שהם גם לא יחזרו, כי הם יסתגרו ויעשו עוד יותר דווקא ועוד יותר ימרדו. אני רוצה להוסיף דבר מאוד מאוד חשוב למה שדן אמר. מצד שני, יש בידיעה הזאת שזה ממש ירידת הדורות, כמעט, אני מקווה מאוד, האחרונה. זה רב חיים קניבסקי אומר את זה כסדר. יש גם עוד צד אחד לירידת הדורות הזאת. הורים שואלים שוב ושוב, איפה נכשלנו? במה טעינו? מה עשינו לא בסדר? אני רוצה לומר שזה בכלל לא הנושא. כולנו טועים, ודאי. מי לא טועה, איזה הורה לא טועה בחינוך ילדים. אבל זה לא הנושא. זה מכת מדינה. זה הדור שעליו כתוב בזוהר הקדוש, ראו אתה כי אני, אני הוא. ואין אלוקים עמדי. אני עמית וחיה, מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. אתם יודעים מה פירוש? בפשטות, זה כתוב בזוהר, במפרשים. מה פירוש פעמיים אני? אני, אני הוא. אני, אומר הגאון מווילנה, עד אין סוף. שם מלכותו, יתברך שמו, היא אני. הלל אומר, אם אני כאן, הכל כאן, אומר רש"י, אני, שם השכינה הקדושה, אני. האני השני הזה שמופע בפסוק, זה אני. זה הנקודה הכי פנימית של הנשמה, שכל אחד ואחד מאיתנו. כשבורם יגיד, אני, אני הוא פירוש דבר, התחברו השורש של כל הנשמות כולם מלמעלה, והשורש הפרטי של כל אחד ואחד מאיתנו מלמטה, וכשזה יתחבר, זה יהיה התיקון הסופי. אני מאמין במונה שמה שאנחנו נמצאים לפני התיקון הסופי הזה. לכן אין טעם לפשפש מה שיש, איפה טעינו, מה נכשלנו. זה בכלל לא נוגע לעניין.